את יודעת, אני אימא לתשעה, בשבילי להכין שבת, זו וואחד פרויקט. במיוחד שאני לא מאלה שעושות בקטנה. אצלי, כמו שאת רואה, אני מכינה חלות. לפחות 10 סלטים לחלה. מנה שנייה, מרק, מנות אחרונות, עוגות. ועד לפני 2 זה היה אחד הדברים שהכי שנאתי, היו הכנות לשבת. כי הייתי חלשה, הייתי צריכה להתחיל להרים את עצמי מהספה יום חמישי, ולא היה לי טיפת כוח, מה שגרם לזה שזה נדחה לשישי, והלחץ הזה של שישי, כולם סבלו מתוך הלחץ הזה שלי. היה אווירה גרועה, ואני הגעתי למצב שלא אהבתי שבת. אבל לפני 2 גיליתי את הכדורית, שהיא בעצם סך הכל מיצוי של סרפד בג'ינסג סיבירי. הקסם שלה זה בג'ינסג הסיבירי שלה, שהוא בעצם נותן בוסט של כוח ופוקוס מטורף. ומאז שאני עם הכדורית, קודם כל אני קמה בבוקר, גם אם אני גמורה ועייפה, אני לוקחת את הכדורית, תן לי בוסט של כוח, אני מפוקסת, אני עושה את מה שעשיתי עד היום בחצי מהזמן, וכשאני מרוצה, כולם שמחים מסביב, והכנות לשבת הפכו אצלי לאחד הדברים היותר כיפים, וזהו, מאז אני אוהבת את שבת.